שרולות. תודה על האינטרו. מה קורה שרולות? אנחנו היום כאן, אנבוקסינג, אנחנו מתמכרות להימורים בלייב. והפתעה נוספת. אחר כך. אוקיי, איזה אחד פותחים נתחיל עם קודם? האחד עם הלשון הפריקי. אוקיי, זה סורד אנד שילד פיוז'ן סטרייקר. מה שהיא אמרה. זה עם גנגר, עם הלשון בחוץ, כי הוא פריקי בוי. אוקיי, אוקיי, בואי נפתח את זה. למזל. תביאי לנו, תנשקי את זה. יפה מאוד. אוקיי, עכשיו יש איזה קטע שכאילו, כאילו אם את רוצה להציג את משהו טוב, רגע, צריך לפתוח את זה הפוך, אוקיי. אני מבינה. רגע. אוקיי. אוקיי, רגע, הבנתי. כאילו, רגע, היי, אני... ריקי. זה נראה לי פתוח כבר, אז אוקיי, רגע. מה זאת אומרת פתוח? זה סגור. טוב, זה נודעת. אוקיי, יש לנו את סקיטי. מטורף, אומייגאד, ריקי, היי. יש לנו את סקיטי עם ריקי. נכון. אוקיי, יש לנו את... אני אוהבת אותו. אומייגאד. אני אוהבת אותו. זה קלופ מגניב בצע. אבסול. זה אחד מטורף. אוקיי. אוקיי, מי הבא? גראולי. אומייגאד, זה כזה חמוד. חמוד. אוי ז'ז'י. זה כזה חמוד, אוקיי. מי זה? זה סנור! אומייגאד. אני אוהבת אותו. אומייגאד. אני מתה עליו. אוקיי. אומייגאד. אם יש סרסקית, אני כאילו קופצת מה... אבל זה כזה גוף, ותראו מפיל ספרים. אינדידי. מה? אינדידי, ככה קוראים. רגע. אינוהו? אינדיבינינגינג. בתוך מי? דידי. אוקיי. מה זה? גליסקור. תראי. זה הטלף הזה. רגע, שנייה. אוקיי, עכשיו מה? עכשיו הכל הפוך. עכשיו הכל הפוך. סבבה. אוקיי. נתחיל מלמעלה. נראה לי יש לנו פול טוב, רגע, אוקיי. קיבלנו כאלה מאוד מצחיקים. אוקיי. זה בשבילי פול טוב, אני לא צריכה שהם יהיו טובים בערך. What the fuck? מה זה הדבר הזה? זה PSA 10. מה זה אומר? PSA 10 זה אומר שזה במצב הכי טוב שזה יכול להיות. God damn. לא, סתם, אני צוחק, אין לי מושג. אוקיי. גם לי. מה זה? אומייגאד, וואי, זה וואו, ציור זה כזה ציור יפה. יפה. What the fuck זה מהמם. אוקיי, והאחרון. מי זה? לוקריו. אני מכירה אותו. וואו, אם זה שווה משהו, זה יהיה ממש מגניב. דוד, קיבלנו ציור אימפרסיוניסטי של וולטורב, זה כזה מטורף. אני צריך לצלם את זה ולראות אם זה, בטח זה שווה כאילו בטח זה שווה דולר. מיליון דולר. האם אנחנו... אוקיי, אחד הבא? עכשיו את פותחת? כן. רגע, אבל אני אסדר את זה שלא... כן, אני קודם רגע. תביאי, ואז אני אסדר את זה. תסדרי את זה. צריך להיזהר. אוקיי, רגע. מה זה היה? מה זה היה? לא ספוילרים, לא ספוילרים. אוקיי, נתחיל מלמטה אז, כן? What the fuck? הולי שיט. הוא מטורף, הוא נראה כמוני קצת. מרגיש לי שזה מזויף. לא יודע, אולי זה... לא, זה נראה אמיתי. גדה קט שמול. הולי שיט. מה זה הדבר הזה בחיים שלי? זה הקוף. זה הקוף שהוא מתופף. אומייגאד. זה ממש מגניב. ופאקינג יואו. מי זה זה? הקוף שהוא... הוא רוד. אומן לחימה. זה רוד. נכון. רגע, נשים את זה כזה פה. כן. אני מתה עליו. קרוגן. אומייגאד, אני מתה עליו. נראה לי את הבן אדם היחיד שמת עליו. אני אוהבת אותו. ג'יודוד קלאסי. אומייגאד. אוקיי. קיבלנו כזה... אנרגיה. לא. אומייגאד. הולי שיט. קרוס סוויצ'ר. מה זה? זה אחד המוזר. זה המוזר הזה. 3 כאלה מגניבים. היה לי אותו בפאקינג סורד אנד שילד פעם. יואו. זה קרייזי. אוקיי, אוקיי, אחד עכשיו אחד האחרון. האחרון. יוחאי, אתה רוצה לפתוח? חי, אתה רוצה לפתוח את האחד האחרון? כן. תברך את... אוקיי. תראה, קיבלנו ציור אימפרסיוניסטי של וולטורב. זה כזה יפה. זה ואן גוך צייר? זה רגע, מהמם. דקה. אני לא מסתכלת. וקיבלנו כמובן את הגוט. טוב, רגע. סנום. מה זה? אתה לא מכיר? איך אתה לא לא, מכיר? אני מכיר רק אוקיי. את... רוצה? ספציפית את רייצ'ו. הולי שיט. טוב, מה אוקיי, זה? זו מה זה הדבר? אני מתה על האחד הזה. מה זה? זה אחד שהוא שנדליר כזה. שנדלור VMAX. שנדלור. אוקיי, רגע, דקה. זה מהראשון, נכון. זה מהשני. כל אלה מהשני, עכשיו זה זה מהשני. שאלה, אבל יש לך את הפוקימון הכי טוב שיש. ריקי. נכון, ריקי מה? הייתה בסרטון.
תודה. פוקימון אגדי. אני לא אוהבת אותו. הוא חמוד. אני לא אוהבת אותו בגלל שיש לי טינה עליו במשחקים, כי הוא תמיד יצא כזה בטולגראס. זה הקוף ברוקולי הזה, הבן זונה. בן שרמוטה. שונאת אותו. יוס, אתם נגד אני ננסי. לא, מה זה? מה זה הדבר הזה? אני לא מזהה. מה זה שרימפ? הוא נראה כאילו... תוציא את הכביסה. אתה? נראה לכם את זה. אני מתפלאה. נראה לי זה... אומייגאד, זה מגניב. זה זה 100% מיוב. קלפים מזויפים. מה אכפת לי, הם יפים. יואו, אומייגאד, זה כזה מה זה האחד הבא? יש לי את האחד הזה, what the fuck? דארק קריי. באיזה חפסה פתחת אותה? באיזה חפסה פתחת אותה? בזבל. אוקיי. אוקיי. בזבל זה הכי מה נדירים. זה? אני אוהבת אותו. זה אייל. בן צור? שאוט אאוט לאייל בן צור. שתת להם בן צור, הפריקסטר. מה זה? אני לא רואה. זה אחד המוזר עם הזקן. גלריאן מיאוס, אומייגאד. שיש לו את זה הווריאנט. ריקי. זה החתול שלי. הוא לא דומה. אוקיי, שמתי לב שאלה הסגולים, זה אלה הסקסים. אז כאילו... נראה לי בגלל זה זה קודם- מזויף. מה? אלקטרוס, איזה דבר זה? שואדה. פריקי. כן, אבל זה לא נראה לי קלפים אמיתיים, מצאנו דברים... מה זה? בחיים שלי לא ראיתי את הפוקימון הזה. מה זה? אני לא יודעת. מה זה הדבר הזה? אין לי שמץ, אחי. הוא בקושי אמיתי. הוא בקושי הוא קיים. בקושי קיים. הוא כאילו, הוא בקושי- ליטרלי שקוף. הוא דו-ממד, כאילו. יותם נהדר? קוראים לו יותם? לא, לא חשוב. אני קורא לו יותם. זה ממש הבחירה ליקן הנכונה. קרוק VMAX. איזה מצחיק לקרוא לפוקימון שלך יותם. את הכי מטורף זה זה. כן? לא, יש גם את ה... לקרוא לפוקימון שלך יותם. אני תמיד נותנת להם שמות מטומטמים כן, נכון, במשחקים. זה כן. יוסי, אשר. כן. רגע, אוקיי. דקה, קראתי אני... לאחד מהם אספרט או משהו כזה. ככה קוראים לחתול שלך. לא, קוראים לו סתם. טולי. טולי, אתה מתרחק ממני. טוב, עכשיו איך נחלק את המשמורת עליהם? אוקיי, אני לוקחת את הכל, סתם. מה, אתם מתגרשות? כן. לא, פשוט, כאילו, הם חייבים ללכת לאנשהו. רגע, צריך... יואו, זה עוצמתי. זה ממש כן. זה- רגע, את רוצה לפתוח את הדבר השלישי? נכון. את השני. נכון. אוקיי, אז זה צ'אט, אתם אימנתם, אין צ'אט, זה פשוט מוקלט. עכשיו, למה אנחנו... She's a real star. באמת שכן. אומייגאד, היי ריקי. טוב, רגע, אני מסדרת את הקלפים. ריקי, את מפילה את הערימות. היא פשוט נתנה לי ביס. ריקי אוהבת לאכול ניירות, אז בגלל זה אני הולכת... די ריקי, די. אוקיי. ריקי אוהבת לאכול ניירות, אז אני הולכת... קרייסיס לשים את זה. אברטד. אבט. אוקיי. כן. עכשיו, זה הדבר הכי מגניב שראיתי בחיים שלי. רגע, מה זה המדבקה? זה מדבקות, את מדביקה את זה על הסקיטבורד שלך, נראה לי. כן, כן, את מדביקה את זה על הסקיטבורד. אפיק, תראו את הדבר הזה. אני משתמש בישראלי, כי זה פסיכי, רגע, שנייה. רגע, לא... רגע. אוקיי. דקה. תראו את הגריפ. לא, זה רגע. קפץ. שנייה, אני אעשה לך טריק. וואו! להכין אותו סמוך. רגע, מה עשה? שנייה. מה עושה מצב? רגע, אני לא יכולה לגבהים כאלה אולי. יש לך... שיט. ריקי. ריקי, לא. אומייגאד, מה אם נגרום לה לעשות קיק פליפ מטורף? ריקי. לא, ריקי, זה אמור להיות בשבילך. Not impressed. רגע, שנייה, תראי איזה פסיכי. שנייה. ראית? וואו. הוא תמיד כזה. זה כמו קסם, זה כזה סלייט אוף הנד. זה ממש סלייט אוף הנד. You should be dancing. זה הקרייזי סטייל. דקה. רגע. אני קצת שכחתי. וואו. זה מזמן אפיק. זה אתם עשיתם. אתם.
זה היה הוולוג של אלה ואלמה. ביי. תנו בלייק, תנו בפעמון, בסאבסקרייב. תנו לסבתא נשיקה. תנו לסבתא, זה חשוב, היא לא תהיה כאן אולי מחר. וואו, וואו. ביי. תקופת הקורונה.